הייתי גרה כאן בשנה ב' חדרי עריכה, למדתי לערוך, היום אני יודעת לערוך לבד, להפיק לבד, לעשות תוכן לבד, הכל. העובדה שאנחנו למדנו פה, לדוגמה, לערוך וידאו או לצלם דברים, לתפעל אולפן, עזר לי מאוד באופן אישי. נתן לי ביטחון גם לעבוד בערוץ הספורט, ואני חושב שזה מאוד מאוד עזר לי.